פריט לבוש שכל בחורה חייבת בארון, זאת גופייה לבנה, חולצה לבנה, ארוכה, קצרה. זה נשמע הכי פשוט, אבל זה הכי שמיש. סמלה, נקודה. אין, סמלה זה דבר שגם בנות אוהבות אותו, וזה נשי כזה, נכון? כן, וגם אפשר ללכת עם הסמלה להמון מקומות, כמו למשל בת מצוות וים, אז זה גם נחמד. ג'ינס. ג'ינס טוב. וטישרט. חובה. גופיית סבא. פריט לבוש הכל בחורה חייבת בארון. אני אומרת, סמלה שחורה קטנה. זה כאילו, כן, ברור שג'ינס וברור שדברים פשוטים, אבל יש את זה לכולם. אבל סמלה שחורה קטנה תמיד יכולה להציל בכל מצב. לא משנה איזה אירוע, כמה הוא מחייב, חתונה, מסיבה. זה תמיד משהו שנראה טוב, מחמיא מאוד, ומאוד מאוד יעיל. אז אני ממליצה שיהיה לכל אחת איזה סמלה שחורה קטנה ויפה בארון.